אהלן, מה קורה? טוב, זה המקרר. אם אני נצמד, יש את החספוסים האלה. למי שזה מפריע, קונים ספרי מיוחד לבן ב-50 שקל. אפשר פשוט להשפריץ על זה וזה יורד, לנו זה לא הפריע. באמת ככה מרחוק בקושי רואים את זה, או אפשר פשוט לזרוק על זה מגנט והכל טוב. אפשר לראות מבפנים, מצב חדש לגמרי. עובד מעולה, אף פעם לא היה לנו בעיות או תקלות. שאתם רואים, נקי מאוד. זהו, אחלה מקרר של המקור. זהו, גם מרחוק בקושי רואים את הכתמים האלה. וזהו, אם זה מפריע, ספרי ב-50 שקל משפריצים, והוא כמו חדש.